אלפי ישראלים עשו הכל, אמרו, לא משנה איפה אנחנו נמצאים. מדהים, מדהים. אנחנו עושים הכל כדי להגיע ללבוש את מדי הזית ולהתגייס למילואים. מדהים. אני רוצה להראות לך מה קרה ממש לפני כמה שעות, בשעה 2 בלילה, כאשר מאות ישראלים הגיעו מכל רחבי העולם, ומחכה להם בשדה התעופה. בואו נראה את זה. כן? עוד פעם, שוב פעם. חמאסניקים, זה לא רק חיילים! זה כל יהודי! כל יהודי באשר הוא! אנחנו כולנו מגויסים לדבר הזה! נעביר אתכם מהעולם! עד האחרון לא יישאר, שלא תהיינה אי הבנות! שלא תהיינה אי הבנות! עם ישראל לא יקבל פחות מזה! לא יקבל פחות מזה! עד האחרון לא יישאר שם אחד! וכמה שיצטרכו למות בדרך, היום אני קורא 1,200 נהרגו כרגע בעזה, תתרגלו למספרים האלה, כי הם יעלו ויעלו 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 ויעלו, וגם אז אנחנו נבקש שהם יעלו עוד ועוד ועוד. אתם פתחתם את שערי הגיהנום. אתם כל הזמן אוהבים להשתמש בביטוי הזה. פתחנו את שערי הגיהנום. תראו מה זה שערי גיהנום. אתם תראו מה זה שערי גיהנום. אתם תראו מה זה. שי, אני חייבת לספר לך. שנייה, נראה, נסיים עם הפייה של דור, ואז נעשה זה. רגע, זה עכשיו מעזה? מה קורה שם? מוקלט, יפה. חכו, זה אפילו לא שער הגיהנום, זה מה שנקרא זרזיף קטן מהשער שנופל. הם לא מבינים מה בא. האפסים, הזבלים, הרוצחים, הסתניים האלה, לא מבינים מה בא. מה אנחנו מכינים להם ולכל מי שמסביבם. כל מי שתומך בהם, מסתיר בהם, רוקד בקלאוות, יורד להתעלל בגופות, מוחא כפיים כשילד בן 3 הולך שבוי במצעד בעזה. חכו, חכו מבא.